שלום לכם. מה אם הייתי מספר לכם שיש מכונה משוכללת שאם נכנסים לתוכה יוצאים עם שמחה אמיתית בלב? הייתם רוצים לנסות? זאת מכונה שתהפוך את החיים השגרתיים שלכם לצבעוניים יותר. מכונה שבזכותה תהיה לכם יותר אנרגיה במשך היום. אתם תמצאו שאתם כלילים יותר אחרי הטיפול עם המכונה ושאתם יותר חיים. כלומר שאנרגיית החיים זורמת בתוככם ביתר עוצמה. יש לכם תשוקה לחיים, אתם קמים בבוקר עם חיוך על הפנים ובהתרגשות ליום חדש. הייתם רוצים לעבור טיפול במכונה שכזו? אז גיליתי שיש מכונה כזאת והיא תצבע את החיים שלכם בצבע חדש ומרתק ותשמור אתכם בריאים וחסינים, שמחים ורגועים, מאוזנים. בקיצור, זאת מכונה שתשפר את איכות החיים שלכם באופן ניכר. בזכותה אתם תהיו רגועים יותר ותחוו פחות לחץ בחיים. מערכות היחסים שלכם עם ילדיכם, עם הוריכם, בני הזוג שלכם ישתפרו פלאים ואתם תחוו הרבה נחת ושלווה מהחיים. תרגישו ותיראו צעירים יותר מפני שתהיו מסופקים ושלמים. אני שמח לספר לכם שיצרתי בעצמי מכונה שכזו בדמות הקורס לציור בספרי החדש שנקרא לצייר עם הרוח. בכל אחד חבוי אמן יוצר ולכל אחד יש כישרון לבטא את עצמו דרך היצירה והאומנות ולהצליח. לאחד זה יהיה בדרך הנגינה, לאחר זה יהיה בכתיבה, עבורי זה היה הציור והצילום. אני רוצה להזמין אותך ואותך להתחיל תחביב יצירתי חדש שימלא את החיים שלכם בעניין חדש ובמשמעות. תחביב יצירתי כזה ישמור אתכם רגועים ויעזור לכם ליצור חיים שאין בהם התפרצויות מיותרות על הילדים, או ריבים נשנים עם בן או בת הזוג, חיים בלי לחץ ומתח שגורם לכם למחלות ובעיות בגוף. תחביב שכזה ילמד אתכם לאהוב את עצמכם יותר ויחזק את הביטחון והערך העצמי שלכם. תחביב שיזכיר לכם מי אתם וכמה אתם יפים. ואם יקרה דבר נורא, אתם תדעו להתמודד איתו בשלוות נפש וללא לחץ. ללמוד לצייר זה כמו ללמוד שפה חדשה. כמו הילד שלומד לדבר ולבטא את עצמו במילים. הכלים שלו הם מילים ואותיות, מהם הוא לומד להרכיב משפטים ולבטא את צרכיו, רגשותיו, פחדיו, תשוקותיו. ככה גם הציור בספרי הוא שפה חדשה, עם מילים ומושגים משלה. בעזרת הצבע, הידיים והרוח נרכיב ציורים שיבטאו הרבה יותר ממשפט, אולי סיפור שלם, אולי רגע שנמצא בחושך ורוצה לצאת לאור, אולי תקווה או אמונה, אולי מסר לחבר טוב או לעולם. בואו ללמוד שפה נוספת שדרכה תוכלו לבטא את עולמכם הפנימי, בעיקר את זה שאתם לא מבטאים אף פעם במילים. כשאנחנו מתבטאים ופורקים ולא שומרים בבטן, אנחנו שומרים על עצמנו בריאים ומונעים מאיתנו מחלות וחולשות. שמי רוני מאסטר ספרי. לפני 30 שנה החלטתי החלטה נועזת ללכת רק אחרי מה שהלב שלי מבקש. והלב ביקש אומנות. כמעט 30 שנה שאני מצייר בספרי ומתפרנס מכך בכבוד. וכבר למעלה מ10 שנים שאני מוביל אנשים להצלחה בציור ופותח להם את השער אל תוך עולם האומנות, הציור, הרוח והספרי. אני פותח היום הרשמה לשבוע ימים לקורס לציור בספרי שיתחיל מיד לאחר מכן באמצע יולי. חשוב לציין שזה בדרך כלל משהו שקורה פעם בשנה כשאני מגיע ממקסיקו. בקורס אני אתן לכם כלים לציור בספרי ולהתפתחות אישית דרך הציור. ואלווה אתכם במסע שלכם פנימה לכיוון הגשמה, חיבור ואהבה עצמית. אני מזמין אתכם לקפוץ למים ולצלול למסע חדש בהתמסרות ועם כוונה לפגוש את עצמכם, להתעצם ולהתחבר לחיים. אני מזמין אתכם על הדרך גם לרכוש מיומנות חדשה ולהתחיל תחביב חדש שילך איתכם את הדרך, שיתמוך בכם כשצריך ושיאפשר לכם לבטא את היופי שלכם ושבכם. וימלא את הנפש שלכם בסיפוק ובשמחה. זה לא שונה מקורס שבו תלמדו לנגן על כלי נגינה חדש או תלמדו לגלוש על הגלים. תמיד יש צמיחה, למידה והתפתחות. זה יכול להיות דרך הרבה טכניקות והרבה כלים. אני מציע דרך ציור שבעיניי זו דרך מענה, צבעונית ומאוד מחברת ופוקחת עיניים. אז השנה יש 2 אפשרויות. האפשרות הראשונה היא ליווי של שנה. בחצי שנה הראשונה כשאני עדיין בארץ נפגשים פעמיים בחודש בחצר ביתי ומציירים, לומדים את הטכניקה ומתפתחים דרכה. פעמיים בחודש נפגשים בזום ומפיחים רוח והשראה במפרשים.
השיעורים הטכניים והשיעורים של הרוח יזינו אחד את השני ונתפתח יחד בשני המישורים במקביל. בחצי שנה השנייה כבר לא תצטרכו שיתן לכם יד וכבר תשחו בטכניקה, ואז נמשיך בווידאו ובזום. בשלב הזה, כשהטכניקה כבר שגורה בידיכם ובגופכם, נתחיל לשחק יותר משחקי התפתחות דרך הציור שלנו. נעבוד הרבה על מציאת הסגנון הייחודי שלכם בתוך הטכניקה הזאת. עכשיו, מכיוון שזאת הפעם הראשונה שאני מנסה את הפורמט הזה, אני פותח רק נבחרת אחת, מובחרת של 5 אנשים שירצו לעבור איתי את התהליך הזה. אני נותן להם מחיר מיוחד השנה לתהליך שנתי, ואני גם נותן 2 בונוסים בשווי כולל של 6,000 שקלים, שהם קורס היסודות הדיגיטלי וקורס למתקדמים הדיגיטלי. האפשרות השנייה היא קורס בפורמט שהיה עד כה, בפורמט הישן של 13 מפגשים שבועיים, שבו לומדים את הטכניקה. הקורס אורך 3.5 חודשים, ובסופו אתם תהיו מסוגלים לצייר כל מה שתרצו עם ספרי. ומי שכבר מחובר להשראה ולרוח, יוכל בקלות לפרוס משם כנפיים ולעוף עם הטכניקה והמיומנות שירכוש. אני בונה 2 קבוצות כאלה, אחת תיפגש בבוקר ואחת תיפגש בערב. בכל קבוצה יהיו עד 6 תלמידים. ומי שירשם במהלך המבצע יקבל גם בונוס בשווי 700 שקלים, שהוא 2 שיעורי מאסטר קלאס מהקורס למתקדמים הדיגיטלי. עכשיו, לכל קבוצה יש קבוצת וואטסאפ משלה, שבה אנחנו משתפים עבודות ונותנים השראה אחד לשני. בתום הקורס תוכלו גם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ של בוגרי הקורס לציור בספרי של הקהילה שלנו. כשנמצאים בקשר עם אנשים שמציירים, זה נותן השראה ודחף לצייר בעצמנו. מה שטוב בציור בספרי זה שיש פה טכניקה שקל ללמוד וליישם ולהוציא ציורים יפים כבר מהניסיון הראשון. הציור בספרי הוא מהיר, הוא לא לוקח שבועות לסיים כמו ציור בשמן, ולמרות שלוקח לנו מעט זמן לצייר אותו, הוא נראה מלא פרטים ועושה רושם שעבדנו עליו ימים ולילות. מה שפחות נחמד עם הספרי באמת זה הריח. עכשיו, חשוב להבין שזה לא בריא לנשום אותו, אבל אין לזה שום קשר לאיכות הסביבה. הרבה אנשים שואלים אותי בעניין הזה, וחשוב לי להבהיר. הספריים בעבר היו פוגעים באוזון, מפני שהיה בהם חומר שכיום אסור, ולא שמים אותו יותר בספרי. הספרי היום הוא אוזון פרי ואינו פוגע בסביבה יותר מדי, פרט לעובדה שזו פחית אלומיניום שלא מתפרקת בטבע בקלות. אנחנו בקורס לציור בספרי אוספים את כל הפחיות הריקות ומעבירים אותם לאומני פיסול סביבתיים. עם הריח אפשר להתמודד בעזרת מסכה. יש כיום מסכות עם פילטרים שיש בהם פחם פעיל, והן נותנות 100% הגנה מפני צבע הספרי. חלקיקי הצבע שבאוויר לא עוברים דרך הפילטרים, ואנחנו נושמים אוויר נקי דרכן וגם לא מריחים את הריח. עכשיו, נכון שזה נראה מציק ומסיבי, אבל תאמינו לי שכשתיכנסו לתוך הרגע המיוחד הזה חסר הזמן, שום דבר לא יציק כבר. כל מה שלא יהיה בפוקוס היצירה שלכם, פשוט לא יהיה שם מבחינתכם. עוד אמרו לי אנשים שמאוד רצו להצטרף, שהם גרים רחוק ולא יוכלו להצטרף. כבר מספר שנים שאני מקבל אנשים מכל הארץ אצלי בבית לקורס לציור בספרי. בשנה שעברה היה לי תלמיד שהיה מגיע כל שבוע מיבניאל, ותלמידה שהייתה מגיעה מערד. והשנה הליווי השנתי מאפשר להגיע רק 2 פעמים בחודש, ממש עבור מי שגר רחוק ולא יכול להגיע באופן אינטנסיבי מדי שבוע. הדבר שאני שומע מאנשים הכי הרבה זה המנטרה הקבועה, אין לי זמן. ואני שואל, אין לך זמן? למה? אין לך זמן לדאוג לעצמך? יש לך זמן בשביל הילדים, יש לך זמן בשביל הבוס והעבודה, ומתי עשית משהו עם עצמך בשביל עצמך? מתי עשית משהו בשביל הנשמה שלך נטו? בימים משוגעים כמו אלו שאנחנו חיים בהם, אין לאף אחד זמן אף פעם. כולם בריצה מטורפת אחרי אלוהים יודע מה. מה שבטוח, מה שזה לא יהיה, כולם בריצה הזאת כי הם חושבים שבדרך הזו הם יגיעו לשקט, לאושר, לנחת, אבל הם רק ממשיכים לרוץ ולהתעייף. זה נשמע לכם מוכר? חברים, בשביל שיהיה זמן בימים כאלו צריך לפנות אותו בצורה יזומה. הוא לא מתפנה מאליו. בכל פעם שתסיימו משימה תצוץ למשימה חדשה. אל תתפתו לאשליה הזאת, תעצרו את הרכבת עכשיו ותעשו משהו אחרת. תשקיעו רגע בעצמכם ובנשמה שלכם. הניסיון שלי הראה שלפנות זמן זה סך הכל עניין של החלטה. החלטה לאהוב את עצמי. החלטה לתת לעצמי מתנה ולאפשר לעצמי צמיחה. ומה שהכי עוזר לכולם לפנות את הזמן זה להירשם למסגרת של קורס. לשלם על כך באהבה
וככה מתוך ששילמתם ומתוך שנרשמתם, יצא גם שהתחייבתם והצלחתם לפנות את הזמן שנדרש, כמו שעשיתם עם כל דבר שהתחייבתם אליו. בסופו של התהליך אתם תרגישו מאוד מסופקים מההחלטה הזאת, והיא תביא אתכם למקומות נפלאים. אז אתם בטח כבר סקרנים לדעת מה גודל ההשקעה הזו בעצמכם. הליווי השנתי, שכולל את קורס היסודות, 13 שיעורים פיזיים אצלי בחצר, ואת הקורס למתקדמים, 11 שיעורי וידאו, 24 שיעורים של קואוצ'ינג ורוח בזום, בלייב, את הליווי האישי שלי והזמינות שלי בכל רגע, ואת קבוצת התמיכה בוואטסאפ, כל אלו יחד, אם נחבר את השווי של הכל, נגיע לעלות של 18,840 שקלים. אם גם נוסיף את הבונוסים של שני הקורסים הדיגיטליים, נגיע לעלות של כמעט 25,000 שקלים. אבל אל דאגה, זה לא מה שאני הולך לבקש מכם. מכיוון שהשנה זו הפעם הראשונה שאני מנסה את הפורמט הזה, אני מתכוון לקחת נבחרת אחת של 5 אנשים, לא יותר, ולגבות רק 8,920 שקלים לכל השנה. תוכלו לשלם בכל צורה שתרצו עד 5 תשלומים ללא ריבית, זה יוצא 5 תשלומים של 1,784 שקלים, או 12 תשלומים של 844 שקלים. הכל מפורט לכם בדף שלמטה. עלות הקורס של 13 המפגשים, שאורכו 3.5 חודשים, ונפגשים פעם בשבוע, הוא 7,605 שקלים. אם נוסיף את הבונוס של 2 שיעורי המאסטר קלאס, זה מגיע ל-8,305 שקלים. ומי שירשם השבוע ישלם על כל הקורס רק 5,899 שקלים. גם פה אפשר לשלם עד 5 תשלומים ללא ריבית, וזה יוצא 5 תשלומים של 1,180 שקלים, או 12 תשלומים של 589 שקלים. אז יש לכם 2 אפשרויות. ליווי שנתי שלוקח אתכם למסע פנימי דרך הציור בספרי ב-8,920 שקלים, או קורס טכניקה שיהפוך אתכם לציירים מעולים ב-5,899 שקלים. בעוד שבוע אני סוגר את המבצע, ואיתו ייעלמו הבונוסים והמחיר יעלה. שבוע לאחר מכן כבר ניפגש לשיעור הראשון של הקורס ונתחיל במסע. כדי להצטרף לכל אחד מהמסלולים, לחצו על הכפתור פה למטה, מלאו את הטופס, בחרו את דרכי התשלום וניפגש בקורס. ועוד בונוס אחד שאני מציע ל5 הראשונים שירשמו. שיעור פרטי 1 על 1, שיעור של 2 שעתיים בשווי של 585 שקלים, וזה יהיה ממש שימושי בהמשך. את השיעור הזה אתם תשמרו לרגע שתתקשו במשהו ותרצו לתת לו יותר תשומת לב. אני גם נותן לכם אחריות, ובמסגרתה יש לכם חודש שבו תוכלו להתחרט, ובמקרה כזה תשלמו רק על השיעורים שהייתם ותקבלו החזר על כל השאר. בואו, הצטרפו אליי למסע ואלמד אתכם לעשות קסמים עם צבע. אראה לכם איך יוצרים עולמות יפים וכיצד יוצרים לעצמכם מציאות רצויה ושמחה.